אל תצפה שאני אענה לך, אני נבוכה. לא, בסדר, מה, תדברי איתי, הכל טוב, איפה מצלמה? מה אנחנו עושים היום? אני עושה חמוצי הבית. יש כאלה קוראים לזה מסיר, אני קורא לזה חמוצי הבית. אני מכינה הכל, כל יום. באיזה שעה את מגיעה לכאן? 8, 2, 7. כל יום את מתייצבת כאן להכין סלטים כל פעם מחדש? 17 פלוס שנה. אבל אני תמיד נהנית לעשות את זה. הילדים שלי תמיד, גם כשאני צריכה עזרה, הם עוזרים. ככה לכל אחד במשפחה יש התפקיד שלו במסעדה? יש לי ילדה שיש לה עסק משלה, אבל היא הייתה רוצה להיות פה. יש חברה, הוואי. מה זה גחלים בשבילך? חלק ממי שאנחנו. רוב הסלטים שפה הם באו מהבית. מהבית של אמא שלי, של סבתא שלי. סלט חציליזה, שבעלי קורא לו חציליזה. ואמא שלי קיבלה אותו דרך לילי שרון. אני אוהבת את הפינה שלי, לעשות את מה שאני אוהבת וללכת. ינקו, היית מתחלף עם אשתך פה בעמדה של הסלטים? עבודה קשה. אמרת שאתה עובד כאן הכי קשה אבל. יהיה אחריי. בשמיים